אתם מלווים אותם לכל מקום, אוספים אותם לבדיקות וטיפולים, זמינים להם 24 שעות ביממה, עוטפים אותם באהבה ובדאגה אינסופית. ומה איתכם? מי דואג לכם? מרכז יד לתומך מבית יד שרה נועד לעזור לכם, בני המשפחה, המלווים והקוראים תחת הנטל והשחיקה. אנחנו כאן עבורכם, בטלפון ועשרות סניפי יד שרה הפרוסים ברחבי הארץ, עם שירותי מידע, ליווי, ייעוץ ותמיכה הניתנים לכולם וללא תשלום. מרכז יד לתומך, כדי שגם אתם תוכלו לחייך.